אמא צדיקה, טוב לראות אותך. גמרי.
עצמנו לכל מי ש צריך להתחבר. לעילוי נשמת סוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, נוח בן אברהם, אפי בן שאול, שרה בת רינה, מורן בת אסתר, מרדכי בן אסתר, וואי זה שם, מורן בת תורה, בנימין בן זולאי, בטי בת חווה, זיסל בת שלום, ושמואל אהרון שמואל ליאל בת דלית, אסנת בת יפה, אסנת בת יפה, זה אילו נשמעת, כן? אנחנו כן כן זה לא אילו נשמעת, זה רפואה. אוקיי, זה רק בידיתי זה. אז לרפואה תחילה, ריבונו של עולם, לכל הבליל. מה, לרפואה? או לילוי נשמת? שלום עליכם. אורן, אולי טיפה טיפה תזיז רק בגלל הרמקול? אה, נביא אותו קדימה. לא, אני שואל בגלל ההקלטה. אה. כן. אתה נראה לי שכן. פססס. זה פלא גדול. רפואת, כל הכבוד. הדוד שמחה. אמא של סיוון. רפואת אמא של סיוון. נטע בת ענת, עידן בן עמול היפה, הרצל חי בן סעידה. מחל בת זהב, העיר בן ראות. חי בן שרה. אסנת בת יפה. אסנת בת יפה. זה רפואת. בנימין פנחס בן שוב. אה, איזה נשמה. בנימין פלחס בן שולמי, רפואה שלמה. רפאל בן חיריה. רפאל בן חיריה. עמיחי יהושע בן פוריה בן אסתר. רצון שמזכה. אהובה בן שלמית. דניאל בן רינה. דניאל בן רינה. אוריאל בן אורה. אוריאל בן אורה. שחר בן חוריה. מור בן כוכבה. אז שנזכה לרפואה. גם מי שחולה בצורה מערבית וגם מי שחולה בצורה מזרחית. רותי בת משה. אם אנחנו מסתכלים על רפואה משלימה, אז כולנו צריכים רפואה. רבה בת חווה. אז כל אחד יכול גם להגיד את השם שלו. שקט ככה.
קודם עשינו רפואה שלמה, עכשיו זה רפואה משלימה. רפואה משלימה. תחול חלש. אז אנחנו ככה מתכנסים בערב הזה, כל אחד מביא את הנקודה שלו, את המסע שלו. רצון שבאמת כל המסעות ייגעו במסע העליון. אז אנחנו, מה שרציתי לגעת זה ריפוי באמת במובן העמוק, שזה ריפוי האמונה, לרפא אמונות, שנזכה לרפא את האמונות שלנו, אמן כן יהי רצון. זה עכשיו כל ה... שלום עליכם. אז האמונה היא משהו מאוד מאוד, זה בעצם האדמה שלנו. כתוב שכון ארץ וראה אמונה. באמת כמו ששאלת, באמת אני רגיל שאמונה זה ביני לבין הקדוש ברוך הוא, ובעצם אמונה זה נקודה, זה משהו שהוא פוגש אותי בכל מערכת יחסים שיש לי, ויש לי יותר מאמונה אחת. יש לנו אולי כמה מאות או כמה אלפים אמונות קטנות כאלה, חלקם נפלאות, חלקם... וגם האמונה שלנו יושבת על התפיסה שלי, על החיים שלי. כשהאמונה היא בעצם זורמת בנער האמונה, אז היא גם כן עוברת כל מיני שינויים, כל מיני ומיני שינויים נפלאים. ויש מציאות שהאמונה היא פתאום נעצרה. בעצם הבסיס של האמונה הוא כמו נחל. יש מושג שמובא בזוהר ובספר הפנימיות של על נחל שיורד ומחלחל, והנחל הזה מחלחל עד שהוא מגיע לנחלה. נחל זה הצד הזכרי ונחלה זה הצד הנשי. כשאנחנו מברכים להדליק נר חנוכה, אז ראשי תיבות נחל, להדליק נר חנוכה, נר חנוכה להדליק, נחל. משהו עובר שם, ויש מציאות שפתאום הנחל נסתם, ואני בעצם נתקע בסיבובים של אמונות שכבר לגמרי הייתי צריך להמשיך הלאה, להתקדם איתם. האמונה שלי צריכה לגדול. אחד מהפירושים ששמעתי על הגיל של הבן אדם, זה לא בן כמה הוא. לפעמים זה מתאים, אבל זה לא תמיד מתאים. הגיל זה מלשון שמחה. גיל, כן. גילה, רינה, עדיצה. באיזה גיל אתה? שמע לכם. זאת אומרת, מה משמח אותך? לפי הגיל של הבן אדם, אפשר לראות באיזה גיל הוא. יש בן אדם שהוא... משמחים אותו דברים של גיל 3, דברים של גיל 4. כשבן אדם בעצם הוא... הוא בן 40, אבל הוא עדיין בגיל 3, אז זה בעצם יש איזה כאב שם, שמשהו פתאום נעצר. שלום עליך. אישי, שהתזמון שלו עובד, אל תשאל לגילי, אלא לגיל ולשמחה שלו. וואו, איזה נשמה, תראה. שלום עליך. פלא גדול. שלום עליך. והאמונה היא בעצם, שלום עליך, בתפילה הגדולה היא צריכה כל יום להשתנות, האמונה שלנו. אם זאת אמונה מבורכת, אז היא כל יום, אנחנו מתפעלים שהיא תהיה יותר ויותר יותר עמוקה, יותר מחוברת, יותר יורדת לשורש, לתאום, למעמקים שאנחנו נמצאים בהם. כשנעצרה לי האמונה, זה בדרך כלל כי נפגעתי. מקום
שנפגע הוא מקום שנעצר במרחב הזמן. זה פלא גדול הדבר הזה. כשבעצם המים של האמונה הם מביאים איתם את הרפואה, אבל גם הם, כשיש פצע אז הוא עוצר את המים של האמונה להביא את הרפואה שלהם, ואז צריך לרפא את האמונה. כשנפגעתי בגיל מסוים, בצורה זו או אחרת, לאו דווקא בסיפור שצריך להופיע בעיתונים, זה יכול להיות סיפור שמופיע בתוך עיתוני הלב. חוסר יחס, חוסר אהבה. המקומות האלה בעצם באותו רגע שהם קרו, באותו רגע גם כן נעצרתי. משהו בתוכי נעצרתי ונשארתי ילד באותו מקום. יש להישאר ילד בטוב, אבל יש להישאר ילד שהוא מונע את ה... ילד פגוע, ילד פצוע, ילד כאוב. ככה שיכול להיות פתאום מציאות שאתה מדבר עם בן אדם ופתאום מתגלה ממש ילד פגוע. אתה עוצם את העיניים ואתה אומר, אני לא עומד מול אדם בן 40, 50, 60, 70. אני עומד מול ילד שכואב לו עכשיו. לפעמים אני יכול לראות את זה על עצמי ולא לראות את זה על אדם אחר, זה אפילו עוד יותר חזק. הרבה יותר כיף זה לראות על משהו, על אנשים אחרים. וכשהילד הזה מגיע, אז מגיעים האמונות שלו, האמונות הפגועות. והאמונות האלה הפגועות הם אלה שהרבה פעמים מנהלות לי את החיים, את היום יום. הוא אומר לי את מה שאמרו לו. אני כבר לא מאמין בזה, אבל אני לגמרי מאמין בזה, אני חי את זה. הוא אומר לי, תקשיב, אם תעשה מבחן אתה תיכשל, אתה יודע? לא, למה אתה אומר את זה? זה מידע מדויק. הוא אומר לי שאני לא אצליח לפתח מערכת יחסים בונה, אז כשאני מפתח מערכת יחסים אני הורס אותה כדי לקיים את מה שהוא אמר לי. הוא אומר לי שאהבה זה כשרבים, או אהבה זה כשנעלבים, או כשמקופחים, או כשממורמרים. אומר לי שאהבה זה כשאני מתגעגע ולא כשאני מוצא. ואני חי את החוקים האלה של הכאב שהוא עוד לא הצליח בעצם לרפא. כל עוד האמונה הזאת לא נרפאה, זה הרבה פעמים יש קורה דבר פילי, שאני בעצם מוצא את עצמי לא מצליח לעבור את המסך שאני מייחל לעבור אותו, את התפילה שאני מבקש למצוא, את החיבור שלי העמוק. אני מזהה שזה לא מקרה שעוד לא עברתי את המסך הזה או המסך הזה. יש מאחוריו איזה תיאוריה עמוקה, והתיאוריה הזאת היא נקראת תורה שבעל פה. יש שתי תורות שקיבלו מסיני שרבנו, אחת נקראת תורה שבכתב, השנייה נקראת תורה שבעל פה. התורה שבכתב היא מביאה איתה דברים שלא משתמעים לשתי פנים, והתורה שבעל פה גורמת לי להבין אותה ב-70 פנים שונות. פלא גדול. תורה שבעל פה היא לא תורה שבפה, היא תורה שבעל פה, מעל הפה. כן, מעל הפה זה אזור של שהזיכרון שלי נמצא. כתוב שכשתינוק הוא נמצא ברחם של אמא שלו, אז הוא לומד את כל התורה מסוף העולם ועד סופו, ומלאך יושב על ראש, מלאך יושב ומלמד אותו ונר דלוק על ראשו. וכשהוא יוצא מהרחם של אמא שלו, אז מלאך סותר לו על פניו והוא שוכח את כל מה שהוא למד. בתוך הרחם הוא ראה מסוף העולם ועד סופו, ונר דלוק על ראשו. וכשהוא יוצא אז
המלאך סותר לו על פניו, והוא שוכח את הכל. הכאב הזה של הסתירה הזאת על פניו, על פה, היא על הפה, באזור הזה שנקרא אף על פי, שיש את האף ויש את הפה ויש את האף על פי. ובמקום הזה שנקרא על פה, שמה הוא מרמז על המקום שנחקק בו הסתירה, הצלקת או הכאב שיש בתוך העולם, בתוך המציאות של החיים שלי. אחרי זה הוא מסכן, התינוק הזה חטף סתירה אחת מהמלאך, אחרי זה חוטף עוד כמה מהחיים, והם עוד יותר משכיחים לו את מה שהוא למד שם. התורה שבעל פה אמורה להחזיר לאט לאט את הזיכרון הזה. זה תורה שבעל פה מודעת. בעצם עוברת לא, היא לא עוברת בדיבור, התורה שבעל פה. היא עוברת בכל האיברים. זה מעבר לפה, זה מעל פה. היא עוברת בתנועות, בידיים, ברגשות. ההורים שלי מעבירים לי תורה שבעל פה, בין אם הם רוצים ובין אם הם לא רוצים. זה לא מה שהם אומרים, זה מה שהם מעבירים לי, זה מעבר לפה. המורים שלי מעבירים לי תורה שבעל פה, זה הרבה מעבר למילים שיוצאות מהפה. כשאני ילד אני סופג את התורה שבעל פה בלי הגנות, ונחקק בתוכי ידע, והידע הזה שנחקק בתוכי לפעמים הוא ידע מרפא ולפעמים הוא ידע כאוב, פצוע. יש לי את התפילה בעצם לזהות את התורה שבעל פה שקיבלתי, כיוון שהיא כל כך מעבר לידע ולשכל שמצליח לסנן, היא איפשהו נמצאת בין לבין. דברים שראיתי צילמתי, והדברים שצילמתי הם משאירים אותי באותה נקודה. כל מקום שאני, שהוא בעצם קיבל בו את השכחה, את המחוב, הוא בנה סביב השכחה והמחוב אמונה, והאמונה הזאת היא הולכת איתי במהלך החיים. יש לי דברים מסוימים שאני מזהה במהלך החיים שהם נעצרים, שהם לא מצליחים להמשיך להיות, לפעול את התנועה שלהם. יש שם משהו שנעצר. הדבר הזה שנעצר מחזיר אותי לאחורה כל פעם שאני מנסה להתקדם קדימה. בין אם זה במציאת הזיווג שלי, או בין אם זה בתוך הזיווג, במציאת האהבה. בין אם זה עם הילדים שלי, בין אם זה עם מפגש מול מבחנים. בין מבחנים בכתב, בין מבחנים של החיים. זה מחזיר אותי לאיזה נקודה. המרגלים, כשהם היו כשרצו להיכנס לארץ ישראל, היה מסע של 12 מרגלים, 10 ועוד 2, שהם נכנסו לארץ לחפש את הארץ, לרגל אותה, לבחון אותה, ללמוד אותה. הם מספרים המרגלים שהייתה להם חוויה מזעזעת כשהם הגיעו לארץ. הם ראו את הענקים והראו, ראינו את הענקים והיינו כחגבים בעיניהם. פתאום הם חזרו לראות ענקים. הענקים האלה הם החזירו את המרגלים להרגיש כמו ילדים. פתאום לראות אנשים עוצמתיים, ענקים. הם לא ראו את הענקים, הם ראו את פרעו, את מצרים, את כל הענקים שהיו שם. כשאני מגיע לעולם, אני מגיע כילד לגמרי. אני רואה את האנשים בגובה פי 2 ופי 3 ופי 4. בן אדם יכול לבוא ולהרים אותי, הוא ענק. ואני כזה קטן. אני רואה את ההורים שלי כענקים. אני רואה את האחים הגדולים שלי כענקים. אחרי זה אני גדל, ואנחנו, שלום עליכם, מוצאים שאנחנו ממש אפילו באותו גובה, אבל עדיין אני רואה אותם כענקים. פלא גדול. לפעמים אני רואה בן אדם שהוא לא גידל אותי ולא גדלתי איתו, אבל הוא נראה כמו יצור ענק כשאני לידו. כשאני לידו אני פתאום חוזר להיות עם מחשבות סתומות שיש בהם כמו הצפצוף של הטלוויזיה אחרי שנגמרים
האירועי היום, טלוויזיה החינוכית של המלאכם. אתה יודע אם עדיין זה ככה. אתם רואים, גם לי נשארו הרבה זיכרונות כאלה. של המלאכם. ככה, הצלצול הזה של הטו. כן. יש דמויות שאני פוגש אותן בחיים, שהן עדיין נשארות דמויות של ענקים, שאני לא יכול להיות במחשבה עצמית שאני לאדם, שאני לא יכול להיות בנביאה עצמית שאני לאדם. זה לא בהכרח באשמתם. זה לא בהכרח קשור אליהם. אולי כן ואולי לא, אבל זה לא רלוונטי. מה שרלוונטי זה שהם מעוררים איזו נקודה עמוקה. גם המרגלים כשהם הגיעו לארץ, הם ראו שם ענקים, לא בהכרח בגלל הגודל שלהם. בכלל, זה בכלל לא הנקודה הרלוונטית. בגלל שהם הזכירו נקודה של בעלות, של קיום. הזכירו את פרעה שהיה איש ענק, מבחינת התחושה. איש ענק שגורם לך להרגיש כמו חגב. כמו יצור קטן. כשאני מזהה בעצם אנשים ענקיים כאלה, אז אני מבין שכנראה יותר ממה שהם ענקיים, אני חוזר להיות ילד כשאני לאדם, אבל לא ילד במובן החיובי, אלא במובן הכאוב והפגוע. אני מבין שאני לא יכול להיכנס למערכת יחסים כזאת, לא משנה באיזה רמה היא, כל עוד המפגש בינינו זה גנבים ו... גנבים וענקים. גמדים וענקים. גמדים וענקים. ילדים וענקים. אני מבין שכל עוד אני ילד והוא ענק, אז אין פה דיבור של אמת. המקום שנפגע מתוכי, הוא נשאר מבודד, קצת מנותק מהמציאות, מההוויה. וכדי לרפא את האמונה, אני מבין שאני, אחד מהסימנים שהאמונה שלי עברה תהליך של ריפוי, זה שאני חוזר לשוחח. ויצא יצחק לשוח בשדה, לשוחח. כשאני מצליח לשוחח, אני מבין שמשהו באמונה שלי צריך לעבור תהליך של ריפוי. אחד מהסימנים שהאמונה נפגעה, זה שהשיחה נפגעה. אני לא ממש מצליח לשוחח עם הבן אדם שמולי. הוא ענק, אני מעריץ אותו. איזה חוויה נפלאה זה להריץ. חוויה נוראית. כשאני מעריץ בן אדם, אז אני בעצם הופך אותו באופן אוטומטי להריץ. מסכן, מה עשה לי הבן אדם הזה? מה, אני לא אוהב אותו? למה להפוך בן אדם להריץ? אני עד כדי כך לא אוהב אותו שאני הופך אותו לפרעו. אני לא, זה לא אני שלא אוהב אותו, אני באמת לא, אני לא מצליח לראות אותו. אני לא מצליח לשוחח איתו, אני משוחח עם עצמי בצורה מעגלית. העבודה זרה, השורש שלה הוא שורש מעגלי. עבודת ישראל היא נקראת שורש ישר, ההפך מעבודת העיגול. עבודת העיגול היא בעצם שון עגל הזהב, זה שורש לעבודה זרה. בעצם עבודה שהיא גורמת לי להיות יותר ויותר זר. זר יותר לבני זוג שלי, לבן זוג, לבת זוג. עזר לילדים שלי. אני בעצם עובר דברים חזקים לבד, והבדידות הולכת ומתחזקת. מעגל נהיה יותר ויותר סגור. הילד הוא שולט שם. יש לנו תפילה גדולה לרפא את המקום הזה. כל מערכות היחסים שלנו. אני בעצם מבקש בשביל לרפא, אני מבקש לשחרר את כל הענקים. אני משחרר את ההורים שלי, משחרר את המורים שלי, משחרר את כל הענקים שהכרתי, כדי להכיר אותם בצורה חדשה. כי האמונה היא כל הזמן מתחדשת. דוד המלך אמר, כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני. זאת אומרת, יש איזשהו מצב מסוים של עזיבה מסוימת שצריכה לקרות, שכל עוד היא לא קורית, אז היא עדיין שמה. יכול להיות שאבי ואמי כבר עזבוני לפני ככה וככה שנים, אבל אני עוד לא עזבתי אותם. וכדי ליצור מציאות של חיבור, אני חייב להיות בבחינת על כן יעזוב איש את אבי ואמו. זו תנועה שהיא הדדית. אבי ואמי עזבוני, ואני גם כן עוזב אותם. על כן יעזוב איש את אבי ואמו. העזיבה הזאת היא מביאה חלק מהריפוי,
שבעצם לעזוב את סוג הקשר שהיה ביום הקודם כדי לבנות קשר חדש לגמרי. אני מבין שאני יותר לא יכול להמשיך לגדול עם אבא ואמא כמו שגדלתי איתם בגיל הזה והזה והזה. אני דורש מהם דברים שבכלל לא בהכרח אמורים לתת לי, דורש מהם דברים שאין ביכולתם לתת לי. הרבה מהאמונה שלי, אמונה שבניתי כילד, אבל המציאות מלמדת אותי אחרת. אני אומר להורים שלי, אתם צריכים לאהוב אותי אהבה ללא תנאי, והם מסתכלים עליי מסימן שאלה אחד גדול, אומרים, מה בדיוק, לא מובן, מה אתה רוצה? החיים יכולים ללמד אותי דברים שהאמת מלמד אותי אחרת. ואז אני מבין שהאמונה שלי צריכה לגדול, לצמוח, להירפא. אחרי שאני משחרר את ההורים שלי ואני עוזב אותם, אני יכול להתחבר אליהם במקום אחר. אני יכול לתת להם את הלגיטימציה לא להיות ענקים יותר, אלא להיות בני אדם. נותן להם את הלגיטימציה לשוחח איתי. וכן לשאר העריצים שסובבו את חיי. בין במודע, בין שלא במודע. שליד אותם דמויות שלאו דווקא בכלל בגללם, או שלא בגללם, זו לא נקודה, אלא הייתי בהפסק החשיבה שלי עצמית. יש שלושה שלבים שהתורה היא בעצם מביאה בכוח של העזיבה, של האמונות בעצם שהם הביאו אותי למקום זר, למקום מנותק, למקום מבודד. הפסוקים האלה קשוחים, אני מזהיר מראש. הראשון זה, כי את מזבחותם תיטוצו, ואת מצבותם תשברון, ואת השריהן, ואת השרב תיכרותון. את השרב תיכרותון. זה עוד אחד, כן. לא, זה אחד אחר. כן. ואת השרב תיכרותון, כן. ככה זכור לי. אז אנחנו נעבור על שלושת השלבים האלה. הראשון נקרא, כי את מזבחותם תיטוצון. המזבחותם תיטוצון, המזבח זה בעצם העבודה הדתית שלי, האמונה שלי. אבל כשאני מזהה שהאמונה שלי הזאת היא משהו שהוא סותר לי את כל מציאות החיים, את כל מציאות האמת, אני מבין שיש פה משהו בתוך האמונה שהוא מסתיר כאב מאוד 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 עמוק. כל עוד אני נמצא באידיאולוגיה שהיא מסתירה לי את הכאב העמוק, אני לא יכול לראות את הכאב העמוק. ולכן הניפוץ הראשון הוא ניפוץ של האידיאולוגיות הגבוהות. אני מבין שהאידיאולוגיות הגבוהות האלה מרחיקות אותי, ואני מזהה שהמון המון המון דברים שמסתירים על כאב אמיתי. זה נקרא את מזבחותם תיטוצון. השלב הזה של לנטץ, לרסיסים, הוא שלב שיכול להתבטא לפעמים במרידה. מרידה זה לא צורת חיים, אבל זה בהחלט יכול להביא לצורת חיים. אני מזהה את המקום של המזבח הזה, שהוא מזבח זר, מזבח מנותק, לא מזבח אדמה, כמו שכתוב על המזבח המחובר, אלא מזבח מנותק. ואני מנטץ אותו כדי לגלות את השלב הבא. החלק הבא נקרא, את מצבותם תשברון. אני מזהה שאחרי המצבה, שזה המקום שהוא משאיר אותי יציב, מושלם בתדמית, יש המון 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 שבר. תשברון. תגלה איפה בתדמית שלך, במושלמות הזאת שאתה רוצה לחיות, קיים השבר הגדול, פלא גדול. אחרי שאני שברתי את האידיאולוגיה וניטצתי אותה לרסיסים, שזה חוויה נפלאה, משחררת מאוד, מומלצת בכל בית יהודי, וגם בית לא יהודי. אני מגלה שיש שם מצבה שבורה, שהיציבות שלי היא מגיעה מהמון המון המון שברון. מערכות יחסים שלמות שאני מקיים כבר שנים, עם פשוט חבורות של ענקים, שאין איתם שום שיחה אמיתית, שום שיחה כנה. אני מפחד להגיד דיבור אחד של אמת, כי אז שום דבר לא יציב שם. שלום עליכם. ואת מצבותם תשברון, ואת אשריהן תכרותון. את האשריך שמביאים לי, את האישור שלהם, אני רוצה לכרות. אחרי שגיליתי את המקום של
של השבר שמאחורי המצבה, אני מגלה שבעצם אני מונע מתוך מקום של אישור מאוד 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 עמוק, וזה מקום שהוא מחיה אותי. אני מגלה לשורש החיים, קריטה היא בעצם מגיעה כתוצאה של חיים. מה שחיה אותי עד היום בעצם היה האישור של הבן אדם הזה והזה, האישור של המציאות הזאת והזאת, האישור של החברה הזאת והזאת. בלי זה אני לא חי. כשמגיעים למקום שנקרא ואת אשריהן תכרותון ואת אשריו תכרותון, אז אני מגיע למצב של מוות ממש. אני מבין שכבר זה לא הולך לספק לי יותר את החיים שקיבלתי מזה. זו חוויה מאוד מאוד מפחידה ומאוד מאוד לא אחראית לעשות. מומלץ כמובן. בעצם כל עוד אני נמצא בשלושת המדרגות האלה, אחת על גבי השנייה, שהמדרגה הפנימית בכולם נקראת מדרגת האישור, שהיא זאת שמחיה אותי, ומעליה נמצא השבר של הכאב, ומעליו נמצא אמונה דתית או אידיאולוגית או אידיאולוגיה אחרת כלפי החיים, שפשוט היא מעוותת לגמרי ביסודה כשאני בוחן אותה בעיניים של אמת, אני מבין שיש שם איזה משהו שהוא בכלל לא משוחח. לא משוחח לא עם עצמי, לא עם בן הזוג שלי, לא עם בת הזוג שלי, לא עם הילדים שלי, ואפילו לא עם הקדוש ברוך הוא. הפסקתי לשוחח איתו. לא יצאתי לסוח בשדה. ויצא יצחק לסוח בשדה. יצחק היה צריך לצאת מהבית של אבא שלו כדי לסוח בשדה. לצאת מהאמונה שהוא קיבל. הוא הבין שאם הוא ימשיך את האמונה של אבא שלו, זה כבר יהיה עבודה זרה בשבילו. זה לא עבודה שלו. לא יש את העבודה שהוא בא להביא. את הנקודה שהוא בא להביא. זה עמוק. ואני צריך בעצם המון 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 אומץ לדבר הזה. זה לא מלא יחדפי. ואיך שהוא יבין את זה, הוא הולך לחפור את הבעיות של אבא שלו מחדש. כן, הלך לחפור את הבעיות, יפה. כן, זה אומר שאפשר לעשות דברים. יש סיפור על הספר הנפלא בית יעקב, שהוא הבן של הרבי מהשילוח. מהשילוח... ספר יקר מאוד. כן. לא הפירוש שלי, הספר הקדום יותר. הפירוש שלי הוא... אבל הרבי מהשילוח הוא בעצם היה תלמיד של הרבי מקוצק. הרבי מקוצק הוא הביא תורה מדהימה לעולם שנקראת תורת אמת. אבל בהארדקור. מי שלא היה במדרגה הזאת של האמת לא המשיך להיות תלמיד שלו. היו שם מציאות מאוד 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 מאוד, זה נקרא מציאות קוצקאית כזאת, שהוא היה מאוד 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 אמיתי בצורה שהיא לא משתמעת לשני פנים. תלמידים שלו הגיעו למצב של ממש בלי מזון, בלי אוכל, הם והמשפחות שלהם. היו שם הרבה סיפורים לא פשוטים, והוא חיפש חבורה של תלמידים מאוד מאוד קרובים שהם יהיו רק באמת. בסוף חייו הוא נכנס לחדר, ולא יצא פעם בכמה זמן הוא היה יוצא, שואג על התלמידים שלו ותורק את הדלת בחזרה. כן. התלמיד שלו, רבי מרדכי יוסף, הוא אמר, התורה היא לא נועדה למלאכי השרת, והוא הביא את הקומה של התורה שלו, שהיא נקראת אמת לאמיתה, אמת שנמצאת בתוך המציאות של החיים. ולגמרי הפך את הדרך שהוא קיבל מרבו. הבן שלו, הבית יעקב, שינה את הדרך שהוא קיבל מאביו. אמרו לו, תגיד, למה אתה לא הולך בדרך של אבא שלך? אמר, זה הדרך של אבא שלי, לא הלכת בדרך של המורים שלו. כך הוא ילמד אותי. פלא גדול. פלא גדול. פלא גדול. כן. אברהם אבינו, הוא הביא את שורש האהבה, אבל הוא לימד את יצחק להיות יצחק. פלא גדול. הוא לימד אותו לא להיות מוחזק מהאישור שלו, הבלתי נפסק, אלא ללמוד לעזוב. פלא גדול. יצחק לימד את יעקב, לא להיות יצחק, אלא להיות יעקב. שבתהליך הזה שאנחנו עוברים, אנחנו צריכים לעזוב, ושיעזבו אותנו זה יעזור. כי אבי ואמי עזבוני, ועל כן יעזוב איש את אבי ואמו.
פלא גדול. אחרי שאני זוכה לגעת בשלושת הנקודות האלה, עד נקודת האישור שהיא בעצם זוכה להיקרת, אז אני מתחיל לקבל חיים חדשים. ובא בזוהר, למדנו את זה גם כן השבוע, שיש שיר שהוא מתעורר לעתיד לבוא, שהוא נקרא שיר פשוט כפול משולש מרובע, פלא גדול. לא יודעים באמת מה זה השיר הזה, יש עליו כמה וכמה פירושים נפלאים. כן, פלא, פלא גדול. אחד מהנקודות שמובאות, שפשוט כפול משולש מרובע. אחרי שאני בעצם מוציא את החסימת האמונה שפגע בי, אז פתאום התעורר משהו פשוט, משהו פתאום נמתח שם, כמו לפשוט את האיברים, משהו פתאום מצליח לצאת מתוך העיגול שחסם אותי כל כך הרבה זמן לגבי איזה אמונה, לגבי איזה כישלון, לגבי זה שאני לא אצליח לעשות ככה וככה, או לגבי זה שהבן אדם שלידי לא אצליח לעשות ככה וככה. פתאום נפתח משהו ונהיה פשוט. פשוט הזה בעצם הוא מתחיל מתוך עומק הלב שלי, תוקף הלב שלי, והוא מקרין כמו קרן של אור פשוטה. כשאני מדבר עם הבן אדם שלידי, ואני מביא לו את האור הפשוט הזה פעם ראשונה בחיים, אחרי שהרבה הרבה הרבה שנים הייתי בתוך מקום עגול, עגול, והייתי ביני לבין עצמי, אני מביא לו אור פשוט מתוך הלב שלי לתוך הלב שלו, והוא מחזיר לי את הפשוט שלו. זה נקרא שיר כפול, פלא גדול. כפול זה בעצם אומר שאני הבאתי לחברי את האור הפשוט שלי, והוא החזיר לי את האור הפשוט בתוך מה שאיר לו. אני דיברתי דיבור של אמת, וזה אומר דיבור של אמת מהבן אדם שלידי. פלא גדול, מדהים. אחרי זה נוצר קומה שנקראת משולש. משולש מחזיר אותי לאמונה שלי בחזרה בקדוש ברוך הוא. אני חוזר להאמין בבורא, אחרי שאני יודע לשוחח עם הסביבה שנמצאת לידי. אני מבין שכל עוד אני לא משוחח איתה נכון, אז משהו בתוך האמונה שלי ביני לבין הבורא, היא עדיין עקומה, עדיין עגולה שם, והיא מבקשת להירפא גם כן. חוזר הנקודה השלישית, שהיא הקשר ביני לבין הבורא, אחרי שהיה לי את הנקודה הכפולה הזאת, שזה ביני לבין חברי, פלא גדול. פשוט, כפול, משולש. אחד מההלכות הנפלאות זה ההלכה של להניח תפילין. תפילין זה קשר ביני לבין הבורא. כתוב שלא יניח תפילין באדם בבוקר. מתי הזמן הראשון שיכול להניח תפילין בבוקר? עד שיראה את חברו מרחק של 400. פלא גדול. זה הזמן. למה? כי הקשר ביני לבין הבורא הוא קשור בין הקשר ביני לבין חברי. הקשר בין הכפול הוא מדייק לי את הקשר למשולש. ואחרי זה בתפילה גדולה מתעורר שיר שהוא נקרא מרובע. מארבע כנפות הארץ. שהוא בעצם רוצה לגעת בכל העולם. לצאת מכל המעגלים של העולם הזה. פלא גדול. אומרים שבחתונה, בין חתן וכלה, החתן והכלה הם קשר פשוט וכפול. החיבור של השכינה שביניהם היא הקשר המשולש, והארבע עמודים של החופה הם יקרים קשר מרובע, שהוא בא בעצם להוציא את החיבור הזה לארבע כנפות הארץ. יש לנו תפילה גדולה שהתעורר השיר הזה של העתיד לבוא, שיר פשוט כפול משולש מרובע. העתיד לבוא הזה הוא קשור גם בחיים של כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת פה מאיתנו. בעצם בכל פעם שאנחנו מצליחים לזהות איזו אמונה שהיא שבורה, שהיא פצועה, שהיא כואבת, שהיא מחזירה אותי לילד שבי, אז אני בעצם מגלה שמשהו בשיר הזה נחסם, ויש לי בקשה גדולה שהשיר הזה, אותיות ישר, יפקע את הנקודות הקמומיות שבעצם נאספו לי במהלך החיים ובנו לי אמונה של הילד הפגוע שבי. אנחנו בתפילה גדולה להצליח להסכים לשחרר את עצמנו, לשחרר את ההורים שלנו, לשחרר את המורים שלנו, לשחרר את החברים שלנו, לשחרר את בני הזוג שלנו, לשחרר את הילדים שלנו, מתוך מקום לא מקום נוטש חס ושלום, מתוך מקום שהוא מאפשר. יש מעשה נפלא שראיתי, שאשתי הקריאה לי הצדיקה הערה. מרבי מורדכי, עוד מהמעשיות של רבי מורדכי בובר, עליו השלום. כן, פלא גדול.
על רבי משה לב מססוב. הרבי משה לב מססוב, יש לו ניגון סוסוברי, ניגון נפלא. יש עליו סיפור נפלא מאוד מאוד. אספר לכם את הסיפור הזה, כי הוא באמת סיפור נפלא. כשהיה צעיר רבי משה לב מססוב, אז היה בעירה שלו, ססוב, עם כל החברים שלו, והיה לו עניין גדול שהוא מאוד מאוד היה אוהב ללכת למסיבות. היה בן אדם של מסיבות, עם החברים. והיה יוצא ומתלבש יפה, כמו שצריך. כן, כן, מתארגן על עצמו. והיו עושים מסיבות, מסיבות, היו יודעים לעשות מסיבות, כן. והחברים אהבו אותו, קראו לו אז משה. אמרו לו, משה. ומשה היה לו איזה עניין בתוך המסיבות. ידע לשתות, ידע לשחק קלפים, ידע לעשות מוזיקה, ידע לרקוד. כל פעם מסיבות. אבל כשמשה היה נמצא, אז המסיבה הייתה עולה. משהו בתוך המסיבה היה עולה. פלא גדול. וכל החברים היו מחכים שמשה יגיד משהו, אבל משה היה אומר, אני איתכם. ככה הם עברו הרבה זמן. הוא שמח, הם שמחו, העולם שמח. היו שעשועים בכל העולמות. יום אחד משה אמר להם, תקשיבו, אני נוסע. נוסע לניקסלבורג, ללמוד מרבי שמלקה מניקסלבורג. מה עם המסיבות? אני מפסיק לתקופה את המסיבות. יצא ככה לניקסלבורג. שלום עליכם. ויצא ככה לתקופה. אחרי זה הוא חזר לעיירה שלו, והפך להיות הצדיק מססוב. בינתיים הגיע אחד מהחברים, עברו הרבה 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 שנים, בכל זאת הם היו ביחד כנערים, ואחד מהנערים מגיע, והוא מגיע, והוא אומרים לו, אם כבר הגעת לססוב, אתה יודע, יש פה את הצדיק מססוב, רבי משה לב מססוב, הוא לא מחבר שזה משה שהיה איתו עם המשקעות ועם השתייה. אומר, וואה, צדיק, יופי, נלך לקבל ברכה. עומד שם בתור, הוא מסתכל, הוא קולט את הפנים של רבי משה לב, מסתכל, אומר, מה, זה משה? מה קרה לו? בונה, מה, הוא נהיה צדיק זה, אה? ולאט לאט הוא מתקרב ככה בתור, אומר, איזה צדיק ואיזה נעליים, אני, מה שלא עברתי עם משה, עברתי איתו מה שעברתי, אני אזכיר לו את כל מה שעברתי, בטח, מה זה? שעברנו ביחד, אני ומשה, ככה היינו. הוא נהיה לי צדיק. תראה מה זה. סיפור מופלא. איך הוא עובד על כולם? תראה אותך, איך הוא משחק אותה עם התנועות האלה של הצדיקים. מה, אני לא מאמין. והוא מתחיל ככה לאכול סרט על רבי משה לב מססוב. טוב, הוא אומר, אני הייתי שותה איתו. הוא היה שותה איתי. הוא היה בדיוק כמו כולנו. וככה לאט לאט התור מתקדם. והוא מתעצבן ומתעצבן ככל שאתו יותר ויותר מתקדם. הוא אומר, אני אזכיר לו, אני אזכיר לו את הכל, אזכיר לו את הימים הטובים. ואז לאט לאט התור פתאום נעצר שם באיזה מישהו שיצא איתו שיחת נפש, פתאום ראה את ראה איזה דמעה מהעין של רבי משה לב. ואז פתאום הוא נזכר, הוא אומר, רגע, האמת אני נזכר, אחרי שמשה עזב את העיירה, הפסקנו ללכת למסיבות. כל התענוג של המסיבות היה הוא ידע לעשות מסיבות. הוא ידע לעשות מסיבות, זה חבל על הזמן, משיכים להתקדם בתור. אז הוא אומר, אבל זה היה מעבר לאיזה מסיבה, היה משהו שהוא הביא איתו שהיה מעל טעם ודעת. היה שם איזה חוק חדש שהיה קורה כל פעם שמשה היה מגיע, משהו שם היה קורה. פתאום הוא מבין שמשה גם אז היה לו איזה נקודה, איזה נקודת עומק, משהו סגולי בנשמה שלו ביקש איזה נקודת מעבר, והנקודת מעבר הזאת הייתה מגיעה בכל ריקוד, בכל כוסית שהם שתו, בכל קלף שהם חילקו. אומר, משהו שם היה קורה, משהו שם היה בוהק. ולאט לאט התור מתקרב והוא רואה את רבי משה לב, והוא מבין שדברים קרו גם אז וגם אחרי זה וגם היום, עד שהוא הגיע לתור לפני משה, החבר שלו מהעבר, הרכין את הראש שלו ובחר ואמר, דברך אותי רבי, דברך אותי. פלא גדול, פלא גדול. איזה מסעות אנחנו לפעמים עוברים בחיים שלנו, עד שאנחנו מצליחים לשחרר אנשים. יאללה, תשחרר. כל אחד מאיתנו בעצם גדל.
לשחרר את עצמנו, מלהיכנס שם לאותן תנועות ישנות, שהיה להם את התפקיד שלהם אז, והיום כבר יש תפקיד חדש לגמרי. ככה זה באמונה. נחל שבונה נחלה. אני מבין שכשהנחלה שלי לא קשורה לנחל שמשקיע אותה, אז יש פה משהו גדול שנעצר באמונה. והאמונה הכואבת הזאת מבקשת רפואה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. יש לנו בקשה לנטץ מה שצריך לנטץ, לגלות את השברים של מה שצריך לגלות, לכרות נקודות חיים שהן כבר לא רלוונטיות, כדי לתת לשיר פשוט, כפול, משולש, מרובה, לפקוע לעולם. קומי רוני בלילה לראש השבועות, קומי רוני בלילה לראש השבועות, קומי רוני בלילה לראש השבועות, לילה לראש השמור, שפחי כמיים ליבך, נוכח בני השם, שפחי כמיים ליבך, תודה רבה אותך מותם, כמיים ליבך, נוכח בני השם, שפחי כמיים ליבך, נוכח בני
הלילה לראש השמור ומי רוני בלילה מים ליבך נוכח בני בני השם לי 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 שפחי כמים ליבך נוכח בני איזה נשאר. קודם כל, מי שלא יודע, אני קוראים יוסף. רבי יעקב עושה מלא שיעורים. אני חושב שעשה זה יותר גם ביפו ובאיזה עצם שחמתו. עכשיו עובר את ההכרה. השיעור בתשלום. 20 שקלים זה סביר, אם אפשר...